מתנגד לאקטיביזם השיפוטי. חד משמעית המעורבות של בית המשפט העליון ובחקיקת הכנסת בפרט היא במגמת תאוצה קיצונית. ויש לנו רפורמה מאוד מאוד מושקעת ונרחבת בעניין הזה, שמאוד מאוד מפורטת, שקשורה בשימוע לשופטים, בפיצול תפקיד היועמ"ש, ובאמת להחזיר את אמון הציבור למערכת המשפט. אני חושב שזה נכון, אני חושב שזה דמוקרטי מבחינה אמיתית. דיבורים על זה שזה חיסול דמוקרטיה ישראלית, אז כנראה שקנדה זה לא מדינה דמוקרטית. כפי שאמרתי, כולנו בעד פסקת התגברות. הדיון הוא לא פסקת התגברות כן או לא, אלא באיזה רוב. פסקת ההתגברות היא לא מילה גסה, השאלה באיזה רוב. סמכות לבטל חוקים הם לקחו לעצמם. אבל אחריות להתמודד עם התוצאות של ההחלטות שלהם? לא. כשמישהו אומר לכם שאתם רק רוצים להרוס את בית המשפט, תגידו לו, הפוך, אנחנו רוצים להחזיר את בית המשפט למקום הראוי לו.